שלום וברכה לעם ישראל היקרים. רציתי לצאת היום בבקשה להפיץ מצגת שעשינו על חיסוני השגרה. ולמה אני רוצה דווקא עכשיו? זה לאור הפרסומים האחרונים שאני שומע שמשרד הבריאות ואנשים בכנסת, בוועדות, באספות, הם ממורמרים על הירידה הגדולה בשיעור ההתחסנות בציבור כאן בארץ ישראל, ובשבילהם זה אסון לאומי שפחות אנשים מביאים את הילדים שלהם לקבל חיסוני שגרה, חיסוני ילדות, ובשבילם זה אסון גדול מאוד, כי אם הם לא יקבלו חיסונים אז חלילה הילדים האלה הם בסכנת חיים. אני רוצה להגיד לכם משהו, רבותיי יקרים, ותפיצו את זה הלאה. אחרי שראינו בחיסוני הקורונה את המחדל הנוראי שמדינת ישראל עשתה לתושביה ומשרד הבריאות עשה לעם שהיה אמון עליו והיה בטוח שמשרד הבריאות הוא זה שיגן עליו, וכעת מתברר הנזקים האדירים והנוראים והעצומים לכל אלו שלקחו את חיסוני הקורונה. ואני יודע את זה בעדות אישית, כי אני מטפל באופן אישי בהמון אנשים שפונים אליי. וגם אני שמעתי מכלי ראשון מאחד המועלים המובהקים פה בבני ברק, בעיר שאני גר בה, מועל שעושה כמה בריתות בכל יום. הוא מספר ומעיד על מקרים רבים מאוד בכמויות עצומות בלי השוואה לתקופה שלפני חיסוני הקורונה. ילדים שנולדים עם מום בלב, ילדים שמקבלים התקפות לב עוד כשהם עוברים ברחם אמם ונולדים עם מומים בלב ועם מומים במוח בכמויות עצומות, כשהמדענים והחוקרים מצביעים באצבע מאשימה על חיסוני הקורונה שהם אלה שגרמו לדברים הללו. לא התחלואה בקורונה, לא הבעיה הריאתית שיצר נגיף הקורונה. זה לא גורם למומים בלב, זה לא גורם לבעיות של שבץ מוחי. זה שקר של האנשים שרוצים להסתיר את המידע. כי הקורונה, גם משרד הבריאות כבר הודע שזה כמו שפעת ולא מעבר לזה, ושפעת לא עושה מחלות לבביות, ובעיה של מגפת קורונה, נגיף קורונה לא עושה בעיות של שבץ מוחי, אלא כל זה רק בקרב אותם שהתחסנו. וזה שמדינת ישראל לא עושה השוואה בין אמהות מחוסנות לאמהות לא מחוסנות, מה קורה עם הילדים שלהם, מה קורה עם הוולדות שלהם, עם עלייה עצומה בהפלות ובבעיות קשות דווקא אצל אותם אלו שלקחו את חיסוני הקורונה או שהיו במגע עם בעליהם שנטלו את חיסוני הקורונה, ודווקא אצלם נולדים ילדים עם בעיות. ואני מכיר באופן אישי אלפים עם בעיות במשך 3 השנים הללו, ואנחנו משתדלים לעזור להם ולתת להם תרופות ולתת להם אנזימים שינקו את הדם מהקרישיות הגדולה שחיסוני הקורונה גורמים להם, שזה גורם גם לדלקות בגוף, לבעיות בלב ולבעיות מוחיות, נוירולוגיות. רבותיי יקרים, הציבור ממורמר מאוד על משרד הבריאות. הציבור איבד אמון במשרד הבריאות, ולכן אנשים הם לא תמימים, הם חושבים הלאה. הציבור חושב צעד אחד קדימה. מה עם חיסוני השגרה? האם זה כן בסדר? או גם שם יש רמאויות, גם שם יש הרבה שקר והסתרת מידע. אז אני עשיתי את העבודה הזו, מוריי ורבותיי. ישבתי חודשים
ישבתי כמעט כל התקופה, ממתי שנודע לנו העוולה הנוראית בחיסוני הקורונה, ישבנו לדון מה קורה עם חיסוני השגרה, ועשינו על זה מצגת גדולה. אספנו חומר מרופאים, ממדענים, ממומחים מכל העולם, מוריי ורבותיי, כל העולם. נסענו על זה אפילו לחוץ לארץ, דיברנו שם עם אנשים שמבינים בתחום, היינו בכמה מדינות בחו"ל, וחזרנו גם כן עם הרבה אינפורמציה, ועשינו על זה מצגת שהיא חובה בכל בית, מצגת שמוכיחה, רבותיי יקרים, מוכיחה שחיסוני השגרה הם לא יעילים, הם לא בטוחים. מבחני בטיחות עושים ועשו לחיסוני שגרה לא כנגד פלצבו, אלא כנגד חיסון אחר. זה לא יאומן כי יסופר. משווים חיסון מול חיסון, נזק מול נזק. איך אפשר ככה לתת אישורים? אבל זה זורם להם. היעילות היא כמעט אפס. הנזקים הם גדולים מאוד, כי כל החיסונים, רבותיי, מכילים חומרים רעילים ביותר. הג'ובנדים מכילים חומרים שהתינוק הקטן לא מסוגל לעמוד בפניו. זה זורם לו, אלומיניום כספית, זורם למוח, גורם לבעיות, גם אם לא רואים אותם מיד, אבל רואים אותם לאחר הרבה זמן. רבותיי יקרים, אם אתם תשאלו את עצמכם למה יש זינוק גדול בתחלואת ילדים, למה פעם היה מעט מאוד מקרים של ילד שעובר איזה אירוע קשה, מחלה אוטואימונית, סרטן אצל ילדים, היום זה קורה המון. האחוזים עולים בקצב מסחרר. זה לא מה שהיה, רבותיי יקרים. וזה לא בגלל שהילדים לא אוכלים אוכל בריא. הילדים אוכלים בריא הרבה יותר מפעם. אז למה יש היום כזו עלייה מחרידה בתחלואת ילדים, במחלות אוטואימוניות אצל ילדים, בבעיות עם אלרגיות קשות אצל ילדים? אנחנו בעצמנו חקרנו את זה הרבה. אתם יודעים שאוטיזם אצל ילדים, פעם זה היה 1 ל-5,000. בשנים האחרונות זה 1 ל-40. מדובר כאן במגפה של אוטיזם אצל ילדים. וזה לא בעיות גנטית מאבא ואמא. זה בעיות שנוצרות, רבותיי יקרים, אך ורק אצל ילדים שלוקחים חיסוני שגרה. וזה דבר שמוכח, ותראו את זה במצגת בצורה מוכחת. ממש תראו איך שה-CDC, ה-FDA מרמים את העולם. אנשים מתוך ה-FDA וה-CDC יצאו החוצה ודיווחו ושחררו מידע ומסמכים, אבל אתם לא תראו את זה לא בעיתונים, לא בתקשורת שהיא תשקורת. אתם תראו את זה רק אצל אנשים אמיצים שמנסים להפיץ את המידע בצורה שלא עוברת את הצנזורה של הממשלות ומשרדי הבריאות בעולם. רבותיי יקרים, אתם חייבים את זה לילדים שלכם. חייבים ללמוד את הנושא. חייבים להיכנס לעומק העניין. הגשנו לכם את זה בצורה מצוינת במצגת שמחולקת ל6 פרקים, ושם אתם תראו את כל החומר. אני רציתי קצת לומר לכם הנושאים שיש במצגת, שכל אבא וכל אמא חייבים את זה גם בשביל עצמם וגם בשביל הילדים שלהם. איך תוכלו להסתכל בעיניים של הילדים שלכם אם אתם גרמתם להם, רבותיי יקרים, אם אתם חלילה גרמתם להם נזק בלתי הפיך? הילד היה יכול להתפתח בצורה מצוינת, ובגלל שמילאו לו את המוח באלומיניום, באג'ובנדים רעילים, ודברים שגרמו לו אחר כך לבעיות של התפתחות, לבעיות של קשב וריכוז, ADHD וכל הבעיות האלו שנגרמים על ידי החומרים הרעילים שיש בחיסוני השגרה. ותדעו לכם, מוריי ורבותיי,
רוב רובם, 90 וכמה אחוז מכל הדברים שיש עליהם את חיסוני השגרה, מדובר במחלות לא מסכנות חיים ומחלות שנעלמו עוד לפני שהתחילו עם החיסונים. עוד כמה שנים לפני שהתחילו החיסונים, המחלות הללו נעלמו בגלל היגיינה ובגלל צורת חיים יותר בריאה. בעיקר היגיינה. תלמדו ותראו את הנושאים האלו. זה חובה לכם, לילדיכם. אתם תראו ילדים הרבה יותר חכמים, ותדעו לכם שאנחנו רואים את זה מקרוב. אני מחנך כבר 30 שנה, מעל, ואני רואה בחוש הבדלים גדולים מאוד בין ילדים נקיים מחיסונים לילדים שלוקחים חיסונים, וכל אחד יכול לראות את זה, ורופאים יכולים לראות את זה. רק היום הרופאים מאוימים. אם רופא ידבר נגד חיסונים, שוללים לו את הרישיון. לא בגלל שהוא לא דובר אמת, הפוך, בגלל שהוא דובק באמת ורוצה לדבר נגד הפארמה, ישללו לו את הרישיון. האמת היום נהדרת בכל תחום, ובראש ובראשונה בנושא הרפואה, מוריי ורבותיי. ולכן חילקנו את זה ל6 פרקים, כשהפרק הראשון מדבר על צוותי הרפואה, ואנחנו מתחילים עם זה שרופאים, רבותיי יקרים, רופאים לא לומדים על חיסונים. רופאי ילדים, רופאי משפחה, לא לומדים על חיסונים. לא בבתי הספר לרפואה לא לוקחים את כל המידע על זה. מתוך 20 ספרים יש להם אולי 4 עמודים על חיסונים. אני במשך 3 שנים האלה שלמדתי את הנושאים האלה שעות רבות בכל יום, ואני בא לדבר על זה עם רופאים רגילים, אני רואה שהם לא יודעים כלום. אני רוצה להגיד לכם שלאחרונה היה איזה דיון בין פרופסור סירל כהן לבין תוכנית של אורלי וגיא, ואני הזדעזעתי, שלחו לי קטע מזה, ואני רואה שמדובר כאן באנשים, אני לא רוצה לפגוע באף אחד, שלא מבינים בחיסונים בין ימינם לשמאלם, לא חקרו ולא בדקו, לא יודעים כלום. אני לא רוצה חלילה לפגוע ברופאים, אבל גם רופאים גדולים לא למדו את הנושא של חיסונים. אסור על פי ההלכה ועל פי תורה לקבל מידע ולהאמין ולסמוך על רופא שלא למד את הנושא. רופא שלא למד את הנושא הוא כמו אדם רגיל בתחום הזה. אל תחשבו שבגלל שיש לו תעודת רופא אז כל מה שאומר לכם זה נכון. גם איך לרפות מחלות. תדעו לכם שהממסד הרפואי מוגבל באפשרות הטיפול שלו. לא נותנים לרופא לטפל בכל מיני דרכים, אלא רק מה שמתיר לו משרד הבריאות וחברות הפארמה. יש שם דרכי טיפול בהרבה מחלות בצורה אלטרנטיבית שהיא מועילה ומצליחה הרבה יותר מהטיפולים הרגילים. וזה גם במחלות קשות וכרוניות כמו סוכרת ומחלות אוטואימוניות, ויש דרכים לטפל בזה. וברוך השם אנחנו זכינו לפגוש ולהכיר מומחים גדולים בכל העולם שמטפלים במחלות שלכאורה חושבים שהם ללא פתרון, אבל יש לזה פתרון בעזרת השם יתברך. ולכן מוריי ורבותיי, בואו נדבר עכשיו על חיסוני השגרה. תדעו לכם, יש כאן מצגת מצילת חיים שחייבים להעביר את זה מאחד לשני, כמו שאבא ואמא לוקח להם כמה ימים להחליט איזה עגלה לקנות לתינוק שנולד להם, איזה בגדים, איזה עגלה. על אחת כמה וכמה הם חייבים ללמוד את נושא החיסונים, שהם יכולים חלילה לגרום לילד שלהם גזר דין מוות, גזר דין של נזק לכל ימי חייו. זה יכול לפגוע בו לפעמים ללא תקנה, ואסור להורים לעשות את זה.
אם אתם שומעים ממני, או מרופאים אמיצים שסיכנו את החיים שלהם, בשביל להגיד לכם אמת, בשביל להגיד לכם שהם למדו וחקרו את נושא חיסוני השגרה, ותדעו לכם שהמדינה, משרד הבריאות, מסתיר מידע בכמויות גדולות מאוד. מסתיר מידע שמציל חיים, מורי ורבותיי. אני אומר לכם את זה מעומק ליבי, אחרי מחקר של כמה שנים, עשרות שעות לפעמים ביום. אז יש את הנושא הזה שרופאים לא לומדים על חיסונים. יש את הנושא שרופאים מפחדים לדבר ולומר את האמת, ולומר שיש בעיה בחיסונים, כדי שלא יסלקו אותם ויבטלו להם את תעודת רופא שלהם. תדעו לכם שהרבה מאוד מצוותי הרפואה בארץ ובעולם כולו, הם לא מחסנים את הילדים שלהם. הרבה מאוד רופאים שלמדו את הנושא, את הילדים שלהם הם לא מחסנים. אני רוצה להגיד לכם שגם האחראית פה בארץ ישראל על כל הנושא של החיסונים ופייזר וכל הדברים האלה, את הילד שלה היא לא חיסנה. אתם יודעים למי אני מתכוון. תדעו לכם שלא נותנים הסכמה מדעת לכל חיסון. זה בעיה. יש מדינות בעולם שדורשים הסכמה מדעת להורים ומלמדים אותם ואומרים להם את היתרונות ואת החסרונות ואת הסיכונים. פה בארץ ישראל נותנים לילד, אם ההורים לא מתנגדים, מיד אחרי הלידה, כשהתינוק בין כמה שעות, מיד לוקחים אותו ומזריקים לו 2 חיסונים שהוא לא צריך אותם בכלל. בפרט פטטת B, שזה רק לבעיות של נשים שהן לוקחות סמים, או בעיות מעבר לזה, אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אבל זה אחוזים נדירים ביותר. וגם החיסון שנקרא ויטמין K זה לא חיסון תמים, רבותיי יקרים. זה מכיל כמות מאוד גדולה של אלומיניום, שזה חודר ישר את מחסום דמוח ומגיע למוח. זה דברים שזה סיכון גדול מאוד לתינוק, כשהוא בסך הכל יצא לאוויר העולם, והוא נמצא פה בעולם רק חצי שעה, שעה או כמה שעות ספורות, וכבר להכניס לו רעלנים והג'ובנדים, זה בעיה חמורה ביותר. הנזק הרבה יותר גדול מהתועלת. התועלת היא אולי אפסית אם בכלל קיימת. צריך לדעת שמעוותים נתונים של חומרת המחלות. הרבה מאוד חיסונים שנותנים זה למחלות שלא קיימות, זה למחלות שהסיכון שלהם הוא אפסי ממש, והפוך, אם הילד יחלה במחלה הזו בצורה טבעית, הוא יפתח נוגדנים לכל ימי חייו, הוא יהיה מחוסן באופן טבעי לכל ימי חייו, וברגע שנותנים את זה בצורה של חיסון, בצורה מלאכותית, זה גורם לו שהפוך, זה יוכל לחזור לו והוא יוכל לדבק בזה, והנזק יסכן אותו בצורה הרבה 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 יותר מאשר הם היו נותנים לגוף להתמודד עם הדבר הזה בצורה טבעית. אתם תראו במצגת על שחיתויות חמורות שקיימים אצל מערכות הרפואה באישורים של החיסונים. אתם תראו שאף נציג לא מוכן לבוא ולהתעמת עם המומחים שבאמת מבינים בחיסונים. עימות פומבי, לעשות טענות מול טענות, נזקים מול נזקים, תועלת מול נזק. הם לא מוכנים לבוא ולהתעמת, כי הם יודעים מה קורה כאן באמת. רבותיי, תדעו לכם, רוב רובם של החיסונים לא מונעים את העברת המגפה, את העברת הנגיף. הם בסך הכל לזמן קצר, ואחר כך זה מתנדף והולך, וצריך לחסן כל דבר מחדש.
חיסון טטנוס למשל, שנותנים אחרי כל מקרה שילד נפצע, זה מועיל אולי 14 יום לאחר שהוא קיבל את זה. אז זה רק מתחיל לפעול. זאת אומרת, הוא היה צריך לקבל את זה 14 יום לפני שהוא קיבל את המכה. לא, לאחרי שהוא קיבל את המכה. אחרי שהוא קיבל את המכה, אין לזה תועלת בכלל לחיסון טטנוס, וזה מכיל הרבה מאוד רעלנים וגורם הרבה מאוד נזקים. ועוד מה אנחנו שומעים אותם? אנחנו עכשיו שומעים שבוועדות הכנסת ובוועדות של משרד הבריאות הם רוצים לצרף את חיסוני השעלת עם חיסוני הטטנוס בלי לידע את ההורים. להבדיל בין חיים לחיים, ידידי הרב הצדיק, הרבי אהרון רוז, שהיה רב של בית החולים ביקור חולים בירושלים, מעיד במכתב שהוא בעצמו ראה בעיניו כמה ילדים ניזוקו מחיסוני שעלת ומתו מחיסוני שעלת. מסתירים ממידע מהציבור. חיסוני שעלת הם חיסונים מסוכנים, רבותיי יקרים. חיסונים מאוד מאוד מסוכנים. כשאפשר לפתור את בעיה של השעלת בצורה קלה ופשוטה, עם כמות מאוד גדולה של ויטמין C, עם כמות מאוד גדולה של ויטמינים ודברים שמחזקים את הגוף, NAC, NAC וויטמין C, יכולים לגמור שעלת בכמה ימים. והם נותנים חיסוני שעלת שגרמו מוות לילדים. רבותיי, כרגע מדובר כאן באסון. מי שמאמין לרשויות הרפואה בדברים האלה, זה בעיה קשה מאוד. תדעו לכם, החיסונים יכולים להעביר את המחלות ולהעביר את הנגיף בלא ידיעת האנשים, ובכלל לא קיים מחקרים שהחיסוני השגרה גורמים לאיזה חסינות עדר כלשהי. אין על זה אפילו מחקר אחד, רבותיי יקרים. והחיסון גורם לילדים אחר כך להידבק במחלה בצורה הרבה יותר קשה, וזה קיים בהרבה מאוד מחיסוני השגרה. לכן כדאי מאוד, רבותיי יקרים, לראות את המצגת שמדבר דבר ראשון על צוותי הרפואה, על רשויות הרפואה, על עיוות הנתונים, על השחיתויות, על זה שמקבלי ההחלטות נמצאים בניגוד עניינים חמור מאוד. הם מקבלים כסף, מקבלים הרבה כסף, הם נמצאים בניגוד עניינים. איך אפשר לסמוך על אדם שהוא בניגוד עניינים? אי אפשר להאמין לו למילה אחת. הוא משוחד בלי שהוא ירגיש שהוא משוחד. יעילות החיסונים היא לפעמים אפסית, אם היא בכלל קיימת. יש על זה הרבה מאוד נתונים והוכחות במצגת. רבותיי יקרים, אתם לא מודעים לכך שחברות התרופות לא עושים מחקרים קליניים מול פלסבו אמיתי. המחקרים הקליניים זה רק ליומיים, 3 עד שבוע. למשל בחיסוני פוליו, הבדיקה של המחקרים קליניים זה ל-48 שעות. מה זה? צריך לבדוק את זה לשנים ארוכות. יש רעלנים בגוף שהם יכולים להשפיע אחרי 10 שנים. מה זה לבדוק ל-48 שעות? ומי בודק את זה? מי שמרוויח את המיליונים הוא בודק את עצמו? איזה טעם יש לזה? אין לזה שום תוקף. החוק מסיר מיצרני החיסונים וממשווקים כל אחריות של נפגעים, כולל גרימת מוות. אז מה יש להם להפסיד? מה יש להם להפסיד? הם מייצרים חיסונים בטונות. אם היה כשאני הייתי ילד 8 חיסונים עד 11 חיסונים, היום יש כבר כמעט 70-80. זה הולך להגיע ל-200, וכל חיסון מכיל כמויות עצומות של רעל. כמה תינוק קטן ששוקל 3-4 קילו, ילד תינוק ששוקל 5-6 קילו, כמה רעלנים נותנים לגוף שלו? נותנים לו אלומיניום שזה מסוכן לפיל, ושמים את זה לילד ששוקל 4-5 קילו. אתם חייבים בשביל עצמכם, בשביל הילד שלכם, ללמוד את הנושא הזה לעומק. קיבלתם מתנה מבורא עולם, ילד בריא ושלם,
עם כוח טבעי להילחם נגד מחלות. יש לו נוגדנים, תיתנו לו מזון בריא, לא מזון מתועש. תחזקו לו את מערכת החיסון הטבעית, ואז תראו איך שהוא מתגבר על כל מחלה תוך כמה ימים, ולפעמים בכלל לא ירגיש את המחלה. אני מלמד ילדים שלא לקחו שום חיסון. אתה רואה מול העיניים שלך ילד יותר חכם, יותר פיקח, המוח שלו עובד יותר מהר. אתה רואה ילדים שלוקחים חיסונים והראש שלהם לא מצליח להתרכז, בעיות קשב וריכוז, ילדים רצים מרופא לרופא, מקליניקה לקליניקה, בסוף הילד הזה נהפך להיות ילד רחוב, נהפך להיות עבריין, כי ההורים שלו מילאו אותו ברעל, סתמו לו את המוח עם אלומיניום ועם כספית. רבותיי היקרים, כואב לי להגיד את זה, תלמדו את הנושא, תראו כמה רימו אותנו. אתם חייבים להפיץ את המצגת הזו. זו מצגת שמפיצים אותה, רבותיי, בחינם, בכל מיני דרכים. צריך להפיץ את המצגת, ואולי בסרטון הזה יופיע בסוף טלפונים איך להשיג את המצגת, שזה ממש סולת נקייה. זה התמצית של הדברים שמוכיחים את כל הפשעים של חברות התרופות, איך שהם עובדי חברות התרופות לעולם לא קיבלו עונש. תפסו אותם על פשעים חמורים נגד העם, פשעים שצריך לשים בכלא 10 ו-20 ו-30 שנה. לא שמים אף אחד בכלא, נותנים להם לשלם קנס של כמה מיליונים כשהם מרוויחים עשרות מיליארדי דולרים. זה צחוק מהעבודה. אין התראה נגד חברות התרופות. כל חברות התרופות שמייצרים את החיסונים, כולם בלי יוצא מן הכלל, הורשעו בעבירות שגרמו למותם של אלפי בני אדם. רבותיי יקרים, גם אלה שמאשרים את החיסונים מודים שייתכן מאוד וימותו ילדים, וכמה ילדים, הם אפילו לא אומרים כמה, ימותו מהחיסון. הם מודים שיש נזקים, אבל הם באים והם אומרים לא, הנזק מזה שהילד לא ייקח בכלל חיסון הוא יותר גדול. ורבותיי, הדבר הזה הוא שקר עובדתי, כי כבר ישנם מלא רופאים שבדקו בקליניקות שלהם אלפי ילדים לא מחוסנים מול מחוסנים, וראו את ההפך הגמור. ילדים לא מחוסנים הם בעשרות אחוזים יותר בריאים בכל סוגי המחלות הילדות ובכל סוגי המחלות הקיימות. אין בכלל מוות הריסה אצל ילדים לא מחוסנים. אין מוות הריסה אצל ילדים לא מחוסנים. אין סרטן אצל ילדים לא מחוסנים. אין לוקמיה אצל ילדים לא מחוסנים בחיסוני שגרה. רבותיי יקרים, תפנימו. אין אוטיזם. אין אוטיזם, כמעט אין בכלל אוטיזם אצל ילדים לא מחוסנים בחיסוני שגרה. רבותיי יקרים, יש לכם את האוצר הכי יקר בעולם, ילד, נולד לכם ילד בריא ושלם. אתם חייבים בשביל הילדים שלכם ובשביל עצמכם, שלא תאשימו את עצמכם. אתם חייבים לראות את המצגת שעשינו על חיסוני השגרה. המצגת שמראה את האמת על ידי אנשים לא משוחדים, שלא מקבלים כספים מחברות התרופות, שהפסידו את הכבוד שלהם, את החיים שלהם, את הפרנסה שלהם. הם הפסידו את הכל, וחלקם אפילו הפסידו את הילדים שלהם. חלק מהרופאים המומחים שמדברים במצגת זה רופאים שהתעוררו רק אחרי שהילדים שלהם בעצמם נהפכו לאוטיזם, נהפכו לילדים עם בעיות קשות, ואז הם ניסו לחשוב רגע למה זה קרה, והם התחילו ללמוד את הנושא, ואז הם חשפו את האמת. רבותיי יקרים, תדעו לכם שסימנו כבר את חיסוני השגרה עקב ריבוי התביעות המשפטיות של נפגעי חיסונים. סיווגו את חיסוני השגרה כמוצר בלתי בטוח. ממשלת ארצות הברית שילמה $3.5 מיליארד
לקרן של נפגעי חיסונים, שזה מוכיח על נזקים קשים של החיסונים. בוורס בארצות הברית יש בכל שנה 60,000 דיווחים על פגיעות מחיסונים בכל שנה, וזה אולי 1% ממה שבאמת קורה, רבותיי יקרים. אולי 1%. יש אין ספור של הורים שמעידים שהם איבדו את הילדים שלהם אחרי חיסוני השגרה. אין מה לדבר, אפילו המומחה הכי גדול ב-CDC שעשו מחקר שם, מחקר היחידי הבודד שעשו כדי להראות כביכול שחיסוני השגרה לא גורמים לאוטיזם, אחרי 14 שנה הוא בא והודה והתוודה על זה שהם שיקרו והעלימו מסמכים, ובאמת חיסוני השגרה גורמים לאוטיזם, ולא לדבר על מחלות קשות נוספות כולל סרטן, רחמנא ליצלן. ילדים יקרים שהם העתיד שלנו, אנחנו חייבים לשמור עליהם מכל משמר. חייבים ללמוד את הנושא הזה לעומק. תראו את המצגת הזו, אפשר להשיג אותה בחינם, אפשר להשיג אותם בדרייב, אפשר לקבל אונקי שמכיל את המצגת גם על חיסוני השגרה וגם את המצגת על חיסוני הקורונה. אפשר ב-15 שקל, ב-20 שקל, מי שרוצה אפשר להפיץ את זה לכל עם ישראל בארץ ובעולם כולו. כל המצגת זה עם תרגום לעברית, חלק אפילו זה מדבר בעברית, אז אפשר להבין את זה גם מי שלא יודע ולא בקיא, זה בשפת אנגלית. וכמובן רבותיי יקרים, צריך להראות את זה כל אחד לרב שלו, לקהילה שלו, ובזה שאתם תצילו אחרים, אתם תזכו שהילדים שלכם יהיו בריאים ושלמים וחלילה לא ייפגעו. אנחנו רוצים לפרסם כמה טלפונים ששם אפשר יהיה להשיג את המצגת הזו. אפשר להשיג את זה רבותיי יקרים בטלפון 050-410-9105, גם בטלפון 052-76-100-35, וגם להשאיר הודעה ב-074-796-2091, לוחצים 6 להשארת הודעה. כל אחד שישאיר הודעה יחזרו אליו בעזרת השם ויתנו לו את המצגת הזו, שהיא מצגת רבותיי מצילת חיים, שנשתמע הלאה ושיהיה לכולם הרבה בריאות ונחת מכל ילדיהם יוצא חלציהם, ונזכה לגאולה קרובה בקרוב, אמן כן יהיה רצון.